אומר הזוהר הקדוש בפרשת כי תצא, זה בספר דברים, זוהר בספר דברים, פרשת כי תצא, אומר שם הזוהר דבר נורא מאוד. משה רבנו, הזוהר דורש את זה על פסוק, פסוק שנמצא במקום אחר בפרשת משפטים. יש פסוק בפרשת משפטים שאומר, וכי יכרע איש בור ולא כיסהו, ונפל שם שור וחמור, כסף ישיב לבעליו והמת יהיה לו. הזוהר דורש את סוד הפסוק הזה. אומר הזוהר, מי זה האיש שקרא בור? על פי הסוד, מי זה האיש שקרא את הבור? אין איש אלא משה שנאמר, והאיש משה. אז מי זה האיש שקרא את הבור? משה. מה זה הבור שהוא חפר? אומר הזוהר הקדוש, כשבשעה ששבר משה רבנו את הלוחות, הוא גרם לכל הנפילות, כל השבירות, כל הגלויות, שכל עם ישראל יעבור עד ביאת משיח צדקנו, בכלליות ובפרטיות. כל יהודי שבכל הדורות נפל איזה נפילה, עבר עליו איזה קושי, צמצומים, איסורים, עבירות, הכל הכל זה מהבור, מהבורות שגרם משה רבנו בשעה שחפר את הבור, את ה... בשעה שהוא שבר את הלוחות. ועל זה נאמר, וכי יכרע איש בור ולא כיסהו. אז המשה קרא את הבור הזה, והבור זה כל הנפילות של כל נשמות ישראל עד ביאת משיח צדקנו. ונפל שם שור וחמור. אז מי זה השור והחמור שנפלו שם? אומר הזוהר הקדוש, אין שור אלא משיח בן יוסף, שנאמר בחור שורו הדר לו, זה נאמר על יוסף. לכן שור עומז על משיח בן יוסף. ונפל שם החמור, מי זה החמור? ואין משיח בן דוד שנאמר, והוא אני רוכב על חמור. אז אומר הזוהר הקדוש חידוש נורא מאוד. הזוהר אומר, גם משיח בן יוסף, גם משיח בן דוד, יפלו בבורות שקרא משה רבנו בשעה ששבר את הלוחות. מה צריך משה רבנו לעשות? אז מכיוון שאתה, אומר הזוהר, הקדוש ברוך אמר לו, אתה עשית את הבורות האלה, שאדם עושה בור ברשות הרבים, והיה נזק, מי חייב בנזק? מי שעשה את הבור. אתה עשית בור ברשות הרבים, את כל עם ישראל יפלת, ברשות הרבים, ברשות היחיד, אין ספור בורות עשית, אתה אחראי לכל הנזקים שיצאו מזה. מה תעשה? כסף ישיב לבעליו והמת יהיה לו. אומר הזוהר הקדוש, מה זה כסף ישיב לבעליו? כשאדם נמצא בירידה רוחנית, כשאדם נופל, בשעה שאדם נופל, אז הסכנה הגדולה, יהודי נפל לאן שנפל. עכשיו יש לו ירידה רוחנית, אולי נפל לעבירות, אולי רק לבלבולים, כל אחד, אנחנו בדור שלנו, לא צריך להגיד שום דבר תורה על נפילות. כולם יודעים את כל התורה על נפילות. יודעים את זה בעל פה היום, זה תורה שבעל פה היום. כל אחד יודע בפנימיות הלב שלו מה זה תורה של נפילות בדור שלנו. אז כשאדם בנפילה, מה הסכנה הכי גדולה? אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, שהסכנה הכי גדולה של האדם, שהוא בתוך נפילה, זה לא הנפילה עצמה. יהודי יכול לקום מכל הנפילות שבעולם. הסכנה הכי גדולה, שבתוך הנפילה, האדם ישכח את הקדוש ברוך הוא. שאם הוא ישכח את הקדוש ברוך הוא, אז הוא יכול לחשוב שבכלל לא צריך לקום מהנפילה הזאת. כל עוד בן אדם יודע שצריך לקום מהנפילה ויש לו רצונות לקום, אז הוא יכול לקום. הבעיה שהיצר הרע רוצה להביא את האדם למצב כזה שכבר לא ירצה לקום. מה, יש פה, תראה מה יש פה. יש פה מטוסים, יש פה מחשבים, יש פה אייפונים, יש פה וכולי, כספים, כבוד, תאוות. מה אתה צריך, מה, מי אמר לך שזה נפילה? זה עלייה, זה לא נפילה. היצר הרע הופך את כל העולמות. את הירידות הוא הופך לעליות. בן אדם קיבל איזה משרה, מיליון דולר, עוד איזה כמה תאוות, הוא השיג בדרך, אז הוא בטוח שהוא הגיע לתכלית הבריאה. הוא לא יודע באיזה בור הוא נמצא. אז מה היצר הרע רוצה לעשות? היצר הרע רוצה להשכיח מאיתנו את הרצונות בכלל לעלות מהבורות. אז אומר הזוהר הקדוש, זה הכוונה, כסף ישיב לבעליו. הזוהר אומר, משה, אתה התחייבת להמשיך רצונות וכיסופים, זה כסף, כיסופים ורצונות, לכל נשמות ישראל, עד ביד משיח צדקנו, בכל הנפילות שלהם. ולמה? בגלל שאתה עשית את הנפילות האלה. אתה גרמת את הנפילות האלה. אז גם זה כלול בשבירת הלוחות. גם כל העניין הזה שמשה קיבל על עצמו לעזור לכל נשמות ישראל עד ביאת משיח צדקנו, גם זה כלול בשבירת הלוחות.